כמובן שאני מתחילה לצלם, אז ברסלבים מכנים את האוטו שלהם בחוץ ומתחילים לעשות מסיבה מתחת לבית שלי. מה אני אעשה? היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי לכן את הלוק המאושן הכחול שעליי עכשיו. הרבה מכן ביקשתן ממני לעשות לוקים כחולים, אז הנה, הנה זה, ואם יש לכן צלילית כחולה אחת, אתן עדיין יכולות לעשות את הלוק הזה. אז אם אני אתכן לראות במה השתמשתי ואיך עשיתי אותו, פשוט תמשיכו לצפות. ואני מצטערת מראש, אבל יש גם רעשים קצת בסרטון הזה, אני עוד לא יודעת איך הסאונד יצא, מקווה שזה יצא טוב לי, שהעריכה תעדכן אותי. טוב, הרגע עשיתי שפם, אז אני זריז, אחסה את הפרצוף ואז נמשיך לעיניים. אני אתחיל משילוב מוצרי בסיס של קטריס, אז אני אקח את הקונסילר, זה הליקוויד קמופלאז' בגוון 005, ואני אמשיך לפודרה פריים אנד פיין מטיפיינג פאודר שרכשתי לאחרונה מבי. את הקונסילר כרגיל אני מניחה בזווית התחתונה, מה? בזווית הפנימית של העיניים, מסביב לאף, איפה שעשיתי שפם, וגם יש שם תמיד איזושהי אדמומיות אצלי, על חדשקון מספר 1. אני אפילו לא במחזור, כאילו, תודה אור. רגע. ועל הפיגמנטציה בלחיים, זה נראה כאילו אני שמה הרבה, אבל זה תכלס, מה שנשאר כזה, זה שכבה מאוד צנועה. יחסית. לא יודעת כמה זה מאוד צנוע, אבל לא משנה. כבר הסרטון הזה מתחיל מעולה. כדי לטשטש, אני משתמשת במברשת של Real Techniques, הסקלפטינג בראש, ואני פשוט מטמיעה את זה לאור. הגוון הזה הוא טיפה בהיר לי, אבל זה בסדר, כי יש לנו גם ברונזר, ומאוד מאוד קשה גם ככה למצוא התאמה מושלמת, אז פשוט מתמודדים, אתן יודעות. שיט, שכחתי להשתמש בפריימר. טוב, לא משנה. פעם אחרת. ואיך שאני מסיימת את הטשטוש, אני ישר עם המברשת של Juvia's Place והפודרה. ישר, אני, כן, איך אומרים? מקבעת. זה הולך להיות סרטון. ועכשיו אני פשוט מקבעת את שער הפנים עם הפודרה, ואני משתדלת לעשות שכבה מאוד כלילה, כי הפודרה הזאת, לפחות בחורף, בטח היא תהיה לי קצת יותר טובה בקיץ, כשהאור שלי קצת יותר שמנוני, אבל לפחות בחורף, הפודרה הזאת יכולה להיות טיפה יבשה עליי. ואם אתן שומעות נחירות, זה כי יש לי תינוק חדש, תינוק פרוותי חדש. אנחנו אימצנו כלב קטנטן חמוד, סתם קטנטן, הוא כאילו שוקל כמוני בערך, לא משנה, קיצר. אלה הנחירות, אם אתן מצליחות לשמוע את זה. תינוק. אני אמשיך לברונזר הזה של The Balm, Take Home the Bronze, בגוון אוליבר, שזה הכי בהיר, והשתמשתי בו כבר אפילו פה בערוץ. ואני משתמשת בשיר פיניש בראש, נכון? שיר בלאש בראש, סליחה, של אקו טולס. ואני פשוט מפזרת את זה על עצמות הלחיים. הגוון שלו מאוד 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 טבעי. שמה גם בצוואר. מה שנשאר על המברשת, אני פשוט מעבירה את זה על כל מרכז הפנים כדי לחמם. לסומק אני הולכת להשתמש בסומק הזה, סילקי טאץ' של אסנס בגוון 40, לא יודעת, זה כזה מין סומק ניוד כזה, ניטרלי, הוא לא מאוד ורוד, לא מאוד כתום, ואני משתמשת בזה על מברשת small tapered brush של אלף, זה מברשת הסומק הרגילה שלי, ואפשר לראות שהסומק הזה הוא גם טיפה ברונזי כזה. מה שנשאר גם פה, אני מפזרת במרכז הפנים, ברשלנות יתרה. להיילייט אני אשתמש במרי לומנייזר של The Balm, זה היילייט קלאסי, אחד הראשונים בשוק, בגוון שמפניה, מהמם, וחשבתי ש... כאילו אמנם יש לי אותו הרבה הרבה זמן, כאילו ברמת השנים רבות, חשבתי שאני אראה אותו כי הוא עכשיו נהיה סוף סוף נגיש לרכישה בארץ, בזכות בי, שאני רשמית מעריצה אותם על הבחירות שהם עשו, זה שהם הביאו לנו קטריס ודה בלם, ושהם אפילו לא עושקים אותנו מדי. לפני שאני אמשיך לעיניים, אני אקבע את כל האבקות שהשתמשתי בהן עם הלוקי סטינג ספרי של קט וון די, שאני עומדת לסיים. אז זה לא צילם את כל מה שעשיתי מאז שסיימתי עם הפנים. חשבתי שצילמתי, דיברתי איתכן, שיתפתי את הסודות המקצועיים שלי, וזה פשוט לא צילם, אז אני אגיד לכן במה השתמשתי.
השתמשתי בעיפרון גבות של קולורפופ בגוון בלק אנד בראון, קיבלתי או פשוט שמתי ג'ל גבות של קולורפופ, זה הבראו בוס, נכון? זה השקוף. ניקיתי קצת מסביב לגבות עם הקונסילר של פטריס, ושמתי את הצללית קרם הזאת של קיקו על כל האף-אף כפריימר. הצללית הזאת היא טיפה מבריקה, אז כאילו מתחת לגבה איפה שיש את הקונסילר זה קצת יותר מט, ואז מתחת זה מבריק ולא באמת אכפת לי. ואז קיבלתי את את האפפיים עם צללית Hear Me Out של קולורפופ. אני משתמשת היום בעיקר בצלליות הבודדות שלי. אז התוכנית שלי היום היא לעשות עין מאושנת סופר פשוטה בגוונים של כחול, כי הזמנתי את שתי הצלליות האלה של קולורפופ, כאילו אני צריכה עוד צלליות בודדות, אבל זה משהו שקרה שפשוט הזמנתי אותן. אתן יודעת, להגיע למשלוח חינם, כל מיני שקרים שאנחנו מספרות לעצמנו כדי לבצע רכישות. אז זאת גוון Backstage שאיתה אני אעשה את רוב העבודה וממנה אני הולכת להתחיל, זה פשוט כחול רויאל מט צללית, מכירות? על מברשת פלאפית עלומת שם אני אקח את הצללית הזאת ואני מוציאה את כל העודף, כי אני, כמו שאתם מבינות, ישר נכנסת עם הצללית הכי כהה, ואני אתחיל מלטפוח את זה בזווית החיצונית ועם מה שנשאר, אני טיפה מביאה את זה לזווית הפנימית בשקע, באזור של הגבה. אני די בטוחה שמה שקורה בחוץ עכשיו זה אשכרה קריוקי. לא לקחתי שום חומר נוסף, אני פשוט משתמשת במה שיש על העין שלי ועל המברשת כדי לטשטש את זה, ואני עושה את הטשטוש הכי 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 מפוזר שאני יכולה, תנועות סיבוביות גדולות, לוקחת את זה הרחק הרחק מעבר לגבולות הסביר, וכל זה כדי שאני אוכל אחרי זה לבנות את הגוון הזה איפה שאני רוצה לבנות אותו. כמו שאתן רואות, השארתי פה איזשהו חלל ריק כזה במרכז סלש זווית פנימית, פשוט אשים שם צללית כחולה בהירה יותר, אז כרגע אני לא טורחת לבנות שם שום דבר, אבל אני גם לא כזה אכפת לי אם אני כן מגיעה לשם עם הצללית הכחולה המט. זה שלב ששווה לבלות בו הכי הרבה זמן, פחות או יותר, בכל הלוק הזה, כי עם כמה שהלוק הזה פשוט, הוא פשוט כי הוא כולל רק שתי צלליות. וכדי שזה יעבוד, זה אומר שאני צריכה לקחת את הצללית הכהה, ולתת לה מגוון של כהויות. אז אני מקווה שזה איכשהו היה ברור, אבל כרגע אני בעצם מפזרת אותה, כדי להגיע איתה לאיזושהי שטיפה מאוד מאוד בהירה של צבע דווקא, ואם השכבה הזאת תהיה לא אחידה בגוון שלה או בתשטוש שלה, אז כל השאר פשוט ייראה בלגן. ואם קשה לכן להגיע לתשטוש אחיד עם צללית כהה, אז אני מציעה לכן או לקחת כמה צלליות ולעבור מהבהיר לכהה, או לעשות את מה שאני עומדת לעשות, שזה לקחת צללית בצבע בגוון העור שלכם, עם מברשת מאוד מאוד פלאפית, או אפילו את הפודרה שהשתמשתם בה, כדי לקבע את הפנים או מה שזה לא יהיה, ולעבור מסביב לכל תשטוש. כבר אפשר לראות שזה סופר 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 מחליק את כל האזור, וגם אם תשטשתן גבוה מדי, רחוק מדי, לא משנה מה, במיוחד אם אתן כמוני ואתן עושות את זה אחרי שכבר סיימתם את כל שאר הפנים, ולא יודעת מה, אם בטעות הצללית הגיע לכן נמוך מדי או מה שזה לא יהיה, אז אתן יכולות להשתמש בצללית בגוון העור שלכן כדי סוג של למחוק, או מאוד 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 לעזור עם הטשטוש בקיצור. אני חוזרת לבקסטייג' ועל אותה מברשת שהתחלתי את הבנייה של השקע, אני ממשיכה את הבנייה של השקע. אז שוב, אני תופחת, והפעם אני לא הולכת לעשות את התנועות הסיבוביות הגדולות האלה, אלא כן אנסה להישאר קצת יותר בצמצום. אני ממש מקווה שאתן לא שומעות את המוזיקה. עכשיו אני בספק, אבל אני מאחלת לכן את זה, כי אני אוהבת אתכן. לקחתי עוד קצת על המברשת, ואני הולכת גם לעבור מתחת לעין. ושוב אני לוקחת את הצללית בגוון העור שלי, ועוברת על כל הקצוות. אני אוהבת לקחת את הצללית יחסית נמוך, גם באפף התחתון, אבל אם אתן לא, אז פשוט תשתמשו במברשת קצת יותר קטנה ומדויקת.
אני כן אוהבת את הלוק היותר מאושן הזה. עכשיו שאנחנו מאושנות היטב, אני אקח, אני ממש מצטערת, אני אקח מברשת עיפרון ואקח את אותה הצללית. זאת מברשת עיפרון של קולרפופ, E10, פשוט מברשת עיפרון של קולרפופ, ואני הולכת בעצם סוג של לתחום את האפף העליון ולעשות פה מין משולש עם צללית כהה, אז עדיף לעבוד בתפיחות בתור התחלה, גם שלא תהיה נשורת. והסיבה שאני עושה את זה, זה את השלב הזה בעצם, זה כי אני רוצה כן את הצורה הכי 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 מרוכזת של הגוון הזה, אני רוצה. אני לא רוצה רק את הטשטוש. אז אני עושה את הצורה המדויקת שאני מעוניינת בה, שזה צורה משולש, קצת מושכת את זה החוצה בצורה חתולית. ואני כן לוקחת את הזמן עם השלב הזה, גם עוברת באפף התחתון, כמו שאתן רואות, בקו הריסים התחתון, בעיקר בזווית החיצונית, כי אני רוצה לייצר הערכה של העין. אוי, שיט! יופי. כל הזמן הזה, המיקרופון לא היה עליי. כל הזמן הזה המיקרופון היה פשוט על המיטה לידי, אז אני מקווה שאפשר היה לשמוע אותי טוב, ואולי עכשיו שומעים אותי קצת יותר טוב, אין לדעת, אני לא יודעת, לא מומחית בסאונד. אז אני מייצרת את הצורה שאני מעוניינת בה, וממלאת. עם המברשת שאיתה תשתשתי, אני לא מוסיפה עוד חומר, אני רק עוברת על הקצוות של הצורה שיצרתי. חושבת שאפשר לראות הבדל בין העין שעשיתי את האקסטרה צעד הזה לבין העין השנייה, שהיא קצת יותר מאושנת, אבל יש בה פחות עומק. וכל זה, זה עם צללית אחת. או שתיים, אם אתן מחשיבות את הצללית אור שלי. וואו, צללית אור נשמע רע. מיותר לציין שאת הלוק הזה אפשר לעשות עם כל גוון, אם יש לכם צללית שהיא כהה ומתשתשת היטב, צללית של קולרפופ למשל, אז כל הגוון כהה, אפילו שחור, אתן יכולות לעשות את המשחק הזה בעצם של הכהויות השונות. על מברשת קצת יותר דחוסה, אני הולכת פשוט להעמיס את החומר, את הצללית הזאת, בזווית החיצונית, בתפיחות. סוג של למלא את הצורה הזאת שייצרתי. עכשיו שהכל מטושטש והכל, אני לא צריכה לדאוג יותר לטשטושים ולצורות ולשום דבר, אני יכולה ממש רק להניח את הצבע וזה כבר מטושטש. סיימנו עם הצללית בקסטייג'. יש לכם ימים כאלה שפשוט לא משנה מה אתם מנסות להגיד, זה לא יוצא. אז אני הולכת לקחת את הצללית השנייה שרכשתי, זאת בייסליין שהשתמשתי בה כבר במדריך שעשיתי עם הליינר הסגול. אחד לפני המדריך הזה לקחתי מברשת שטוחה כזאת גם eBay ואני פשוט מרטיבה אותה, ולקחתי קצת מהצללית על המברשת ואני פשוט אמלא את השטח הזה שהשארנו. אני סוג של חותכת את האפאף, כי בעצם יצרתי סוג של צללית קרם, אז בלי קונסילר, בלי שום דבר, אני פשוט מייצרת צורה פה יחסית חדה, וכשאני מגיעה לחיבור אני משתמשת בתנועה של תפיחות כדי למזג את זה עם הצללית המט. הצללית הזאת יפהפייה, יש לה מין ברק סגלגל כזה מהמם. נשים גם טיפה ממש בזווית הפנימית של האפף התחתון. אני לוקחת את המברשת הדחוסה יותר שהשתמשתי בה עם הגוון הכהה המת, ואני פשוט לא הוספתי שום דבר, אבל אני תופחת פה על החיבור בין שני הגוונים כדי לעזור לטשטוש. וככה יוצרים עין מאושנת עם שתי צלליות. תכלס, אם אתן רוצות, אתן גם יכולות לעשות שכל העין תהיה מת, לא להשתמש בצללית מבריקה בכלל בזווית הפנימית. בעיניי פשוט, במיוחד על עיניים קטנות וקצת יותר שקועות, זה כאילו טיפה פותח אותן. וזה צעד כמובן אופציונלי, אבל קצת בא לי לשחק על כאילו סגלגלות הזאת שיש לצללית המבריקה ששמתי, אז אני הולכת לקחת את פילו טוק של מייקאפ גיק, ואני אשים אותה בזווית הפנימית. עם מברשת די פלאפית,
וואו, זה הרבה יותר סגול ממה שחשבתי שזה יהיה. טוב, אני בקטע של זה, אבל אני, כאילו זה, סתם הוספתי את האקסטרה צבע הזה, כי אני אקסטרה. אבל כן, אתן יכולות להשתמש בהיילייטר שלכן, אתן יכולות לא לשים שום דבר, ממש תלוי בכן. כן, אז עין מאושנת בשלוש צלליות. האמת שאם כבר שברתי את כל עניין השתי צלליות, אז בא לי לעשות עוד משהו. אז אני אקח את ההיילייטר שלי, את המרי לומינייזר, ואני אעשה משהו שהייתי עושה פעם מלא. אני שמתי אותו על האצבע, כמעט הפכתי. שם אותו על האצבע ומייצרת פה איזשהו פס. אני עכשיו עם אצבע נקייה, תשטש אותו קצת. זה פשוט איזשהו משהו שנותן קצת מימדיות לעין בעיניי, שאני ממש אוהבת, ודווקא זה שזה קצת זהוב, זה טיפה שובר את כל הכחול ואת כל הקטע הזה של העין המאושנת, וממש תופס את האור בצורה יפה בעיניי. ואני לוקחת את זה ממש עד הגבה, כאילו לא אכפת לי שזה ישבור את הכחול שיש לי בשקע, זה חלק מהקטע, יצא חרוז. כל שנותר לעשות עם העיניים זה להגל ריסים ולשים מסקרה. אני הולכת להשתמש בסופר קרל של אסנס. זו פשוט המסקרה שאני משתמשת בה כרגע. האם אני מתה עליה? לא, אני לא מתה עליה. האם אני הולכת להשתמש בה עד שהיא תתייבש ואו עד שיעברו שלושה חודשים? כן. זה לעיניים. לשפתיים אני הולכת להשתמש גם ברכישה חדשה. זה שפתון פריזמה קרום של קטריס בגוון 0.20 קופר צ'לה. מקסים. וזה פשוט כאילו שפתון מטלי אבל בצורת סטיק. וקניתי שני גוונים, את זה עוד לא ניסיתי על השפתיים, אז חשבתי שעכשיו זה הזמן. לא, נראה לי שבא לי משהו בהיר יותר. ניסיון שני, אני הולכת לקחת את השפתון הזה של קולופופ, זה קולאב, לקס ליפסטיק, קולאב עם שיילה, זה מאוית OOUUUUU, סימן קריאה, נראה לי שזה כזה, וזה ניוד מאוד מאוד כתום, כמו שאני אוהבת. לא, סנס לפי. נראה לי שאני אשים את האודם ששמתי בלוק הקודם שלי, פשוט כאילו זה מהאודמים החדשים שקניתי, אז זה גוון דרים דייט. כן, נראה לי שזה חמוד. טוב, נראה לי שזה הלוק. זהו, אז זה הלוק הסופי. השתמשתי ברוב המוצרים החדשים שקניתי. אז תגידו לי בתגובות אם אהבתן אותו, אם לא, אם אתן חושבות שזה סופר קול לעשות עין מאושנת עם צללית אחת, פחות או יותר. כאילו, תכלס הצלליות המבריקות זה כזה בונוס בינינו. מה לא ככה? והרבה מכן ביקשתם ממני לעשות לוקים כחולים, כי זה קצת מאיים כזה. אז אני מקווה שעזרתי, ואפילו אם יש לכם צללית כחולה אחת, כי אתן לא כזה בקטע של הצבע הזה, אז כמו שהראיתי, אפשר לעשות איתה לוק די מורכב אפילו, שזה משהו שאני אוהבת לעשות עם צללית אחת. אני לא חושבת שצריך כזה פלטה שהיא כולה כזה גוונים של סגול, גוונים של כחול, גוונים של חום, כי פשוט הכל בסוף נראה כמו צלית אחת. אז אם אהבתם את הסרטון, תעשו לו לייק, ואם עוד לא יצא לכם להירשם לערוץ, עכשיו זה הזמן. תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.